טוב, אנחנו פה לא לבד. לא לבד. אנחנו פה עם הרב אריה. הוא בא לחזק אותנו טיפה, עוד קצת לחזק. אז שלום לכולם, שלום עובדים. מה שלוחם, שלוחם. איזה אנרגיה טובה אתם מכניסים לעם ישראל, איזה... אמן. רוח של אחדות שזה כל כך חשוב. אז אנחנו שכנים ברעננה. נכון. ואני באתי לפה לעלות לרגל. גם אני, יחד איתך. בדיוק. עלינו ביחד מאותו מסלול. בדיוק, אבל האמת היא שאני כבר באתי אתמול. וטבלתי. והלכתי ברגל מבית וגן, כדי להספיק לזכות לקיים את העלייה לרגל, אבל כפשוטה, אחרי תבילה, לעלות להר הבית. ממש? ברגל? באת ברגל? ברגל, זה היה מרוץ נגד הזמן, כמו שסוגרים, כמו שתנך. למה תבילה? דרך אגב, רק זה חשוב? למה? כי חייבים לטבול לפני שעולים, אסור להיכנס להר הבית בלי תבילה. זה נושא שצריך להכיר את ההלכות. טוב, דבר על זה. וגם בתוך זה רק במסביב. אבל קורה משהו מאוד גדול. דיברתם על החבר'ה שיצאו מעזה. אז היה לנו חבר, קראו לו הראל שרביט. שמעתם אותו? כן, בטח. והוא... היה לנו סוג של צבא, והוא אמר, תדעו לכם שבכל בית בעזה שאני נכנס, אני רואה תמונה של אל-אקצה, של הר הבית. ואני מבין שהמלחמה בעזה היא בעצם על ירושלים. ואני אומר, אמרנו, מה אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש? אז כמובן אני לא מאשים אף אחד, רק את עצמי. כמו שאמרת, באמת אנחנו צריכים לשמור על האחדות, שהשם אחד ישכון בלב של עם ישראל אחד. אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו עם ישראל חי. ועם ישראל חי יש לו לב חי, שבו שורה נשמה אלוהית, שזה בעצם השכינה. והמקום של הלב הזה זה ירושלים, ובלב של ירושלים הר המוריה, ובלב של הר המוריה בית המקדש וקודש הקודשים. עכשיו שמה יש איזשהו אוטם בשריר הלב. יש אוטם בשריר הלב שעדיין הלב שלנו, ששת הימים, הר הבית בידינו. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם הר הבית עדיין בידינו, כמה בידינו, וזה בידינו, האם הוא יהיה בידינו או לא יהיה בידינו. ופה אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. כמו שאומר הנביא חגי, וזה מאוד ממליץ ללמוד את הנביא חגי, הוא אומר, חבר'ה, אתם דואגים לבית שלכם, אבל מה עם הבית של המלך? העת לכם, אתם לשבת בתיכם ספונים, והבית הזה חרב. אני אתן לך קונטרה על חובר יהיה. אני אתן לך קונטרה. ואתם עץ ובנו הבית. אתן לך קונטרה על עוד מחשבה שיש לי, ואני גם משתדל להיות רוחני כמעט כמוך. אני אומר, דברים לא קורים סתם. הרי ביום שכבשנו את הר הבית, באותו יום כבר המפתחות עברו לווקף בגלל משה דיין. זה ייזכר לדיראון עולם. אז חתנו ואבינו, וצריכים לתקן. אבל עדיין מי שמנהל את העולם זה לא אנחנו, זה הקדוש ברוך הוא. כי אני חושב שמה שחבר לנו בראש, שלא סתם אנחנו השארנו זה שם, כי אנחנו עדיין לא רואים ולא תבולים. ולא מוכנים להיות להר הבית, ובשל כך, הרי זה לא אני אומר, זה הרבה גדולי דור, חרדים, מאמינים, אומרים לי, אל תעלה עוד להר הבית, זה לא הזמן, זה לא עד, זה לא התקופה, אנחנו עוד לא יכולים להיות שם. והנה, אתה אומר שאפשר, פה יש משהו הרבה יותר רוחני, שאומר לנו, לא סתם זה שם אצלהם, הם שומרים לך אותו, שתגיע עץ, תוכל לעלות. לא, אבל שתגיע עץ לבנות בית מקדש שלישי, אני תמיד אומרת שאם עכשיו היינו בונים בית מקדש שלישי, היינו מתווכחים על מי הקבלן, וכן להיכנס, לא להיכנס, לא רוצה לשמוע עכשיו תירוצים למה לא, אני רוצה תירוצים למה כן. לא, זה לא תירוצים. אז אני רוצה להגיד לך, שאלתי את הרב דובליאור, הרב דובליאור פגשתי אותו. יש לי גם רבנים לתת לך כנגד. לא, שנייה, אני לא רוצה להתווכח. שאלתי אותו, מה הרב, מה, יש מתנגדים. אמר לי, גם לפני 100 שנה התנגדו לעלייה לארץ ישראל. זה אותו מהלך. השאלה אם אנחנו בתהליך, כמו שהרב צבי הירש קלישר, מי שהכיר את הדמות של הרב צבי הירש קלישר שכתב ספר דרישת ציון לפני 200 שנה, הוא ניסה לשכנע את רוטשילד ומונטיפיורי כבר לקנות את הר המוריה כדי לחדש את קורבן הפסח. אז אם אנחנו רוצים להתקדם בגאולה, רוצים למצוא תירוצים לנו להישאר בגלות. אבל מה שאני רוצה לטעון, וזה חריף, שאם יש לנו כפות בחיים ואנחנו קובלים כפות, כנראה שהשם מאותת לנו שמשהו עדיין לא תקין. נכון, ואני אומר שמשהו נכון. לא תקין... זה נכון, אבל לא דווקא גם... בעלייה להר הבית. אולי צריך להיות מאוחדים לפני זה. צריך גם פעולות מאוחדיות לפני שעושים את הפעולה. כדי שהעלייה תהיה של כולנו וכללית, אולי אנחנו עוד לא... אמיתי, ליטשולי, לא מוכנים לעלייה, לדבר הקדוש הזה. או, זה אני איתך. וזה אני איתך. אני יושב ברעננה ועושים מפגשים, דתיים, חילונים, אחדות וזה. מושלם. אבל ברגע שאני יכול, אני עולה לירושלים, אתה יודע מה, אני אכנס אותך יותר לעומק. תכנס איתי לעומק. אומר רבי נחמן דבר מאוד מעניין. איך אפשר לאחד בין הפכים? אי אפשר. אתה חושב ככה, והוא חושב ככה, איך אתה מאחד? 12 שבטים. אבל בירושלים יש לנו 12 שבטים שהופכים להיות אבן אחת. וזה אבן השתייה. היכולת להכיל הפכים ודעות מנוגדות, אפשר לשאוב אותה רק מאבן השתייה. רק מהחיבור למרכז של האחדות של עם ישראל, שזה ירושלים, שזה ציון, שזה המקדש, ששם אנחנו מצליחים לאחד בין סתירות, נושא הפכים מה שנקרא, והאבן שתייה יכולה לאחד בין כולנו. אז זה בסדר שיש מחשבות כאלה ומחשבות כאלה, אבל אני כן אגיד בכל זאת, תראו, אני גרתי בשומרון, לחוות גלעד, והיה לנו הרבה פעמים סכנות לפנות את המקום. תמיד אמרתי להם, חבר'ה, יש לנו הבטחה מהקדוש ברוך הוא, ולא יחמוד איש את ארצך, בלותך לראות פני השם אלוקיך שלוש פעמים בשנה. כשאתה תעלה לרגל, השם ישמור עליך. לא, עולים. אז עלייה זה לארמון של המלך. איפה עולים?
ואתה יודע מה, אני אגיד לך במשפט אחרון, ואני עכשיו שמעתי טלפון מחבר. שלח לי הודעה, הוא אמר לי, אני בקישלה. בקישלה, בחקירה במשטרה עכשיו. כי אתמול הוא עשה ברכת כהנים, בהר הבית. ועכשיו לקחו אותו לחקירה על זה. ואני אומר, רבותיי, אנחנו מדינת ישראל היהודית, משהו פה לא תקין. לא יכול להיות שהמוסלמים, עם כל הכבוד להם, אפשר לחופש פולחן, באים 1.5 מיליון מוסלמים, מכבדים אותם, רמדאן והכל, סבבה, נותנים להם את החופש פולחן שלהם, אבל יהודי שעושה ברכת כהנים וברך את עם ישראל בשלום ומתפלל על עם ישראל ועל החטופים ועל כולנו, שמים אותו בכישלה, וזה דבר חריף. אני חוויתי אותו דבר ביום כיפור. שכהן עושה זה, ואמרתי לקצין המשטרה, אמרתי להם, חבר'ה, אנחנו בארמון של המלך. אבל אם תצא רגע מהקטע הרגשי, שהוא באמת חמור, ואתה צודק, אני אקרא, שאת תסתכל רגע מבחוץ, אתה לא רואה שיש פה איזה משהו שמנהל את זה, ולא סתם זה קורה? אתה לא רואה את זה? אבל... שזה לא העת, שיש מישהו שאומר, רגע, אל תעשו את זה סתם עכשיו, והנה, הנה למה זה לא מצליח לך? אז עכשיו אני אענה לך, עוד פעם, אתה מעצבן אותי, אני אצטרך לענות לך. הנביא חגי אומר ככה, העם הזה אמרו, לא עת, בוא את בית השם לבנות. ככה אמרו, כמו שאתה אומר. אמרו, לא, אני אומר, עם ישראל אמרו לא עת. אני לא אומר, אני גדולי הדור, אני לא אומר. אבל אומר להם הנביא חגי, העת לכם, אתם לשבת בתיכם ספונים, למה על הבית שלך כשאתה בונה אותו? אתה לא אומר, עוד לא הגיע העת. אתה בונה לך בית, אתה לא מחכה שירד לך משמיים, ושיבוא המשיח, ואם לך את הבית, כל אחד בונה. למשכן, רק על בית השם, פתאום נהיינו חסידים, עוד לא הגיע העת. זו המחשבה שהובילה בסופו של דבר לזה שעם ישראל נתקע בגלות, ולא רצה לעלות לארץ, כי אמרו, צריכים לחכות, עוד לא הגיע העת, אסור לדחוק את השעה. אבל הקדוש ברוך הוא לימד אותנו בדרך הכואבת, שהוא רוצה לחזור הביתה. המלך רוצה לחזור הביתה, המלך הומלס. ואני אסיים בסרט מצויר, כי אתה אוהב. אני אגיד לך שרק מקודם עודד הזכיר את זה שהוא משיחי. אני משיחי. יפה. חכה לו בכל יום שיבוא עודד. אז מי אתה רוצה? סימבה או סקר? מי ימלוך בצוק התקווה? איפה חכה לו בכל יום שיבוא? גם סימבה וגם סקר. עדיף סימבה, עדיף סימבה. שסימבה ימלוך בצוק התקווה ושהקדוש ברוך הוא יחזור לארמון שלו. ויש מה שלא בידינו, אבל מה שבידינו אנחנו מחויבים לעשות. לכן אני מזמין אתכם, מי שרוצה, כמובן יש בזה שיטות שונות, אבל מי שרוצה, כדאי לנצל את החג לטבול במקווה טהרה ולבוא להר הבית, למקום שמותר, כדי שהקדוש ברוך הוא יחזור הביתה, והשם אחד ישכון בלב של עם ישראל אחד, ואז נהיה מאוחדים ותחזור ברכה לציון. כי כשהמלך בארמון, אומר הזוהר, יש ברכה בעולם, וכשהשפחה והסקר בארמון, יש בלגן. יש בלגן. אז אנחנו רוצים שהמלך יחזור, ובעזרת השם השם יחזיר את החטופים, ויבריא את הלב של כולנו, ונהיה באחדות. השם אחד, וליבו של עם ישראל אחד. אבל זה בידינו, חבר'ה, בידינו. אי אפשר להתווכח עם הרבי. אי אפשר להתווכח. יאללה, עם ישראל אוהבים אתכם. ניסית. עלו לרגל. ניסיתי להקל קצת את זה, אבל אי אפשר, חבר'ה. אני חייב להספיק לרוץ, כי אני רוצה להספיק. תודה רבה, הרב אריה. לפני שסוגרים לנו את הר הבית, אני רץ. עוד פעם לנו את הר הבית? עלית עכשיו, אתמול, עכשיו היום עוד פעם. תתפלל עלינו. נסגר בחצה וחצי. תתפלל עלינו, תתפלל על עם ישראל. תודה שהיית איתנו.